אבל תשמעו טוב, אבו ישי. הרב גרשון, יש לי פשעת. יש לי שאלה של הדור שלנו. אתם יודעים מה בדור שלנו? בחור קצת קשה ללמוד, הוא בא למשגיח. אולי ריטלין. קצת להרגיע אותך. ואז כאילו, זה כל איזה מקק, בן 31, הוא בטוח שהוא עכשיו, אתה יודע, שהוא רב שלמה הופמן. אתה מבין? אתמול חמתו זרקה אותו מהבית עם קללות. לא שאני מזלזל במקק, כי חס וחלילה, כי צריך לכבד את כולם, כן, אני רק אומר. פעם הוא מדבר, מה דעתך לריטלין? כמה שיחות, הוא דבר פתאום אתכם פתאום דרכמות, כמה שיחות אולי, עברת משהו בילדות? פעם אבא הרביץ לאמא? כאילו גם כף הקטנה, כאילו גם, תגידי, הצ'פחה הייתה צ'פחה או שזה היה כף, כפקוף? יש צווי דינים, יש צ'פחה בדין צ'פחה ויש בדין כאילו לא אגרוף. יש בדין צ'פחה שכאילו זה קיומית ויש חיובי. יש פה דברים יפים שיוצאים פה חבר'ה, אני צריך לאבד אותם רק באולפן. תגיד לי, אחי, מה נפלת עליי? לא, אתה קפיץ, למה לי? אני נער, מה אתה רוצה? מה, שאני זומבי? נכון, לא טוב להתברע, באמת, נכון, אבל מה אפשר לעשות? פעם אחת, אחד מגדולי ישראל הגיע לבית של רב פינקוס שמר על הילדים, היה בלגן בבית. אז אמר לו, רב שמשון, מה זה? אמר לו, מה זה? זה ילדים, מה זה? מה זה? מה, אני עשיתי את זה? כאילו, רב שמשון היה רגוע, זה ילדים, מה אתה רוצה? רבותיי, מה לעשות? כאילו, ילד מגיע לכיתה גימל, עוד פעם, לא שאני נגד, אם מישהו צריך לקחת וכולי, באמת יש ילדים שזה לא קוצים, זה קקטוס. קקטוס, תן לו משהו להרגע, בסדר, אין בעיה. תן לו איזה משהו, הכמול, הסממה, תן לו משהו בפנים, זה F-16, שים לו משהו בפנים. אבל, לא כל דבר. עכשיו, היום אתם לא יודעים, לא יודע, אני, הרבה שאלות, הרבה בציבור. רבותיי, היום כל בעיה בבית ספר, תלמוד תורה, סמינר. שלום. אני מזמין. כן. אנחנו בצוות ממליצים על טיפול רגשי. טיפול רגשי? CBT, 12 צעדים, מוח אחד, ארבע אוזניים, אתה לוחץ על השריר, אף אחד אף. דברים יפים, חזקים. אני לא מזלזל לך ספרי, כן? להפך. אני באמת לא מזלזל, כי יש אנשים שנעזרו בזה, כן, אז אסור לזלזל. בהלכה זה מחלוקת, כן, אם מותר להשתמש בשיטות האלה. כי הרבה פוסקים טוענים שזה נקרא ספרים חיצוניים. כאילו, מה תגיד, הרי נכון שיש כאלה שמגיירים שיטות. אמת, מגיירים שיטות. אבל על מה דיברו שאסור לקרוא בספרים חיצוניים? על אלה שניסו לגייר. כי אם מדובר פה על בן אדם שהוגה בספרים האלה, זה הביקורת לגמרי. אז כאילו, אז כל האיסור לקרוא בספרים חיצוניים זה לקחת שיטה ולגייר אותה. אבל יש אומרים שלא, שאין שום בעיה, שבעצם כל החוכמות מופיעה, כל החוכמה מופיעה בתורה, ואתה לוקח את זה כאילו גם מהגויים. נכון שיש חוכמה בגויים תאמין, אבל בתורת הנפש אתה לא יכול להגיד חוכמה בגויים תאמין. זה במתמטיקה, פיזיקה, דברים שהם פרקטיים, אבל בנפש, גוי יכול להבין בנשמה, גוי יכול לעזור לך לצאת מהתמכרות, גוי יכול לעזור לך, שיטה של איזה גוי, למשל 12 צעדים. זה שיטה שעזרה להרבה אנשים, לצאת מהימורים, לצאת מאלכוהול. כן, וזה מובנה על דברים, למשל על הבוקר, השיטה על הבוקר, אדם שהתמכר לסמים או לאלכוהול או לאינטרנט. הייתי באיזה מקום, בא לי אברך, אומר לי כבוד הרב, אני יצאתי מהאינטרנט על ידי 12 צעדים, מה היה? הוא אומר, אתה, מלמדים אותך שאתה כלום, אתה אפס. התרגיל הראשון על הבוקר זה לקום מהמיטה, לרדת על הברכיים ולהגיד אלוקים שלי, רציתי שתדע שאני כלום, אני יודע שאני נופל ואני יודע שאני אפס, הכל בידיים שלך! נשמע אחלה שיטה, נכון? אבל במקור, הגוי עשה את זה, הוא אומר שלא משנה לי מי אתה עושה את זה, לפסל, לבודה, לבובה, למי שאתה מאמין בה. כאילו, אז מה עושים היהודים? לוקחים את זה, בפרט החרדי, לוקחים את זה לתורה, הנה, יש אלוקים, יש אלוקות וכו', אבל ביסוד, השיטה הזאת היא בעייתית, אז זה המחלוקת. יש אומרים שאין בעיה, ויש אומרים שיש בעיה, מחלוקת, בסדר, הלכה למעשה מי שיש כל אחד ישאל את הרב שלו. אבל. אני לא מדבר עכשיו על ללכת או לא ללכת, זה לא עכשיו על זה, לא אני מכריע בדברים האלה, זה נפשות. אני מדבר על הקטע שהיום כל דבר רגשי. רגשי, רגשי, טוב, רגשי. נו, ואז מה? רבותיי, אני רוצה היום איתכם ביחד להפוך את הבחורים פה ואת האברכים פה, אפילו את הבעלי בתים פה, אלה שבחרים ואת כולנו,
לפצצות, פצצות של אנרגיות, שגם אם מישהו יצא כאן לחלד 400 איש, לא מזיז לך. כמובן, זה לא בדרגה הזאת, אבל בוא נצעד קצת. רבותיי, יוסף הצדיק נמצא ליד נחשים ועקרבים. וישמע ראובן ויציל לו מידם. ראובן אומר, חבר'ה, פרשה שעברה, בוא נשאיר אותו לבור. ויציל לו מידם, למה הם רוצים למכור אותו? אז כולם שואלים, מה ראובן, בור לא בור, אחי, בור לא בור? בור, גם ראובן רצה, יש פה נחשים ועקרבים, הוא גם רצה להרוג אותו, מה זה יציל לו? מה זה יציל לו? אז פשוט פשוט שהוא לא רע, כן? כן, הבור ריק, אין בו מים. כן, מים, זה היה צריך ללמוד לימוד מיוחד. ראובן שיסכם בו, הוא לא ראה את הנחשים והעקרבים, כי הוא לא ידע שיש, לכן אין בעיה, זה כף זכות. הרוחיים הקדוש כותב שראובן בחן את יוסף. הוא אמר, אם הוא צדיק, זה מחלוקת גדולה בראשונים, ליפול ביד בשר ודם זה הרבה יותר קשה מאשר ליפול ביד השם יתברך. אני מסביר, הכל מהשם יתברך, אבל ברגע שאדם נפל ביד בעל בחירה, זה מסוכן. יותר מאשר סתם. אמר ראובן, אם אני שולח אותו עכשיו לישמעאלים, ושולח אותו עכשיו לזה, הוא בא ביד בעלי בחירה. זה יותר קשה להושיע אותו. פה שהוא בבור, נחשים הקרבים, זה הכל מהשמיים. אומר, יהיה מבחן, אם יהרגו אותו, הוא רשע, מגיע לו למות. אם לא, הוא יקום ויחיה, הכל יהיה בסדר. ולכן שהוא שמע שאין יוסף בבור, רגע, הוא קיים, אבל הוא לא בבור, אז הוא צדיק, הנה אני בא, מה אני אגיד לאבא, מה אני אגיד לאבא? חסר כולה חסר. המבחן שלו היה, ראובן בחן אותו, בוא נראה אם הוא כזה צדיק או לא. תשמע, הוא לא בבור, אבל הוא קיים, אוי ואבוי, אם ככה, אולי טעינו, אולי אחרי הביתה, מה אני אגיד לאבא? טוב. רבותיי, אין נחשים, אין עקרבים. אדם נמצא בבור, עזבו בור. לפני שלוש שנים, שמחת תורה, אני אקבל טלפון באמצע הקפות שניות. אנחנו רוקדים, כולנו באוויר, הקפות שניות, רוקדים. לב טהור, זה בשיר הזה, אם אני לא יודע. לב טהור ברובולי, ברולי, לב כותה באוויר, פתאום בא לך את הרב, אשתך דחוף. אז באמת קם לי, לב טהור ברולי. אשתי מתקשרת בקרה. אני אומר לו, מה? אמרתי לי, דחוף הביתה, פיקוח נפש. אנחנו רוקדים איזה 300 איש. אמרתי לו, רבוי, אני צריך להתפנות. להתפנות מהמקום. תודה. אני מגיע לבית, מה קרה? היא אומרת לי, בוא תשמע את הרעש. צרצר. אמרתי מה? אמרתי לא יודעת מה זה הרעש הזה. צרצר, עכבר, אמרתי צרצר. אני מכיר אותם, הייתי התקטרתי לוקח אותם מהסביב. פתח את הדלת שלהם, באתי לה באמת, צרצר כאן, צריך לקח שולם הלחם. אמרתי, שולם הלחם? שולם הלחם? בתור ציבור מה שעשית, שולם הלחם. הוא אומר לי, שולם הלחם. קצת אותי באמצע הקפות שניות, זו תשובה. עפתי אותו, קצת ערוץ, אמרתי, יש לי, הכל בסדר. הגביע בידינו. יצאתי החוצה, הרגשתי, we are the champion, הרגשתי כאילו עכשיו הקטע את ה-WWF, באבולושין. שיר הלאה. תשמעו טוב. ריצו מורי ורבותיי, איי, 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 תודה רבה, הרבה אנשים ישמעו אותך. והבורא כן במים. שימו לב טוב. אשתי לא יכלה לסבול לישון עם צרצר. צרצר, היא לא יכולה לרדת בלילה, כי יש ציף ציף בפנים. אבל אם אדם שמע שהיה... אני פעם באתי לטבול במקווה שמעה מהפתניות, היה כתוב, נא לא להתקרב בטבילה להשקה, שיש שם קרבים ארסיים. עכשיו, אהבתי את הקטע, נא לא להתקרב להשקה. כאילו, תיזהר. יש, אל תתקרב, כאילו, נא לא למות. זה היה לפני ששדרגו את זה, עכשיו שדרגו, הכל בסדר, עכשיו אין שום בעיה, כן, גם אז היה, נכנסנו, כן? אבל כן, משחקו בבא סאלי. בקיצור,
אבא סאלי פעם היה נחש במרוקו, במקווה, אף אחד לא טבל. אבל מה יש לו? בסדר, הוא לא עושה כלום. נחש, יצא החוצה, תורד את הנחש, תקן עליו ככה. אנשים קדושים, זה רק בבסאלי, הרב גלאזר, זה רק כאלה אנשים. זה לא כל אחד יכול, כן. בקיצור, שימו לב טוב. רבותיי, תכלס, תכלס. אתה נכנס למקווה, ששמעת שפעם היה פה איזה נחש. איך אתה נכנס למקווה? טודום, טודום. פתאום אתה טובל, ואתה מרגיש איזה שלוש קסקסים עליך. זה רק קסקסים, הכל בסדר. הכל בשליטה, נטע קסקסים וזה. אני הייתי בדימונה, בשבתות הראשונות שהייתי הולך שם, עכשיו כבר שם מקווה במקום, אז הייתי קצת הולך בדרך, והיה לי מקווה פרטי, יהודי שתמיד אומרת, נפלה שקית למקווה. עכשיו, אני לא ראיתי אותה, נכנסתי לקרקע, לא ראיתי. עליתי, ואז השקית נדבקה לי בגב, טלק. מה נשמע, לא ידעתי שיש מדוזה במקוואות. התלבש לי השקית, על הגב, עכשיו אני פוחד להוציא אותה. פשוט אני רואה חום. אמרתי, מדוזה חומה? עכשיו זה השקית שלא שרק. עדיין איש פשוט. איזה פחד פרדים, חביבי. אדם נכנס למקווה, שהוא יודע שזה פחד פרדים. אדם ישן לבית, שהבית הזה בא לתא. אדם הלך לישון, פרדה, תאור היה לתא, מה לך? יא! מה קרה לתא? מה קרה? לא עושה כלום. היא פחדה יותר, היא פוחדת, היא בסיעודים. אתם יודעים, אני סיפרתי פעם שבהרצאות אסור להאמין לציבור. הרב שיהו, מה נשמע? כבודו עכשיו יסכים מה שאני אומר. שמרצים לציבור, לפעמים יש אנשים שהפרצוף שלהם לא חיוני. כוונה, מה זה לא חיוני? עכשיו, לא כפתם את זה, אתם חייכים לי, מאירים לי פנים, נותנים לי פידבקים, אתם עושים איך הרב לנדמן, עושים לי הפריה רוחנית. אבל יש ציבור... הייתי באיזה מקום. עכשיו אחד בקשור שלו. זה זה. עכשיו, מזל שלו שאני רב, יבלו בום לראש את הדולר. ובורח. זה גדול. כל... וסיימתי מהבאס, שהוא נתן לי, סיימתי אחרי חצי שעה. טוב, אני יוצא החוצה, הוא אומר לי, הרב, איזה דרשה. למה סיימת הרב? הרי, שתינו כל מילה. עכשיו, מה נגיד לו, סיימתי בגללך? אתה פעם ראית, תנסה לדבר מולך פעם. בואו נראה אותך, מדבר מולך. אז הבנתי, אסור להאמין לפרצופים. זה לא אמיתי, הוא לא באמת כוון. זה מובנה, זה לא משהו רע, כן? זה משהו במובנה. אל תאמין לפרצופים, חביבי. אל תאמין לפרצופים, חביבי. רבותיי, זה ככה, מה לעשות? אתה לא קולט, אתה יושב ככה, לא קולט. רבותיי, יקרים, שמעת שיש פה לטעה. יוסף הצדיק בבור, חבר'ה. אתה יודע שהוא נפל, כשנופלים על נחש או על הקרב, לא עלינו, אוטומטית. אני בכהל הקודם שהיינו. מישהו אומר בחוץ, נראה לי שיש פה נחש. פרדס קאץ. נחש כזה גדול שחור. מסתובב. היה לנו בוחרי בכולל. שמחה מלאייב. אריה. פעם הלכנו לאכול באיזה מסעדה. סיום מסכת, הלכו הכל ל-VIP, אכלנו שם והם אכלו, בפרד הבוחרים אכלו שם, כבר לחבר'ה של הכולל, הם תיקנו את כל, אמרנו שהתיקון של החי הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. אתה התפוצצתי, אז אני אומר לו, מה הוא עכשיו לישון בלילה, ככה זה קשה, צריכים איזה שעתיים רק לשבת. אמר לי, למה? ככה אני אוהב לישון. אבל אתה ישן שהבטן פה, טוב. בטן פה. ושינה טוב. שמע, תמיד חכם, הוא היה שיהיה בריא עד היום, תמיד חכם, רציני, אבל לא אוכל זה אוכל. כל צהריים, פותח קופסה,
מוציא איזה עורב מהקופסה, זה משהו אחר. עכשיו, אתה רואה שומדת קופסה, הכנפיים יוצאת החוצה, כאילו גם שבבוקר, שהוא מסתם את העוף, הוא יוצא לך, נחף את הכנפיים. חבר על הזמן. יום אחד נסע לו כיוון צדיקים, אז הוא אמר לי, לאון, די היום לוחת צהריים. אמרתי לו באחד. אתם כיוון צדיקים, זה מתעכם קצת. הגיע אחד לצהריים, פתאום הוא רגע. זה מה שהיה שם פחות יותר. זה לגמרי. יד. לא יד מכסה לי את היד. את כל היד. מלאון. אחד. אתה יודע, כאילו ביקש רבון, איזה אוזן או משהו, אתה יודע. הוא תמיד חכם רציני, חבל על הדבר. רבותיי, הוא יצא לנחש. רק הנחש ראה את הבוכרי. הנחש עד עכשיו בטראום, חבר'ה. הנחש הלך לטיפול רגשי, CBT. אה? זה עושה צעדי. עד עכשיו הנחש מסויד. טוב, רבותיי. סיפרת לכם על התנינים פעם. איזה שני תנינים פעם אחת, וזה נחל. כל מי שעובר אוכלים אותו. אם אחד דבר הזה תימני אחד, מבסוט, ווי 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 ווי. שתנין אחד היה עייף לו לגבו, והשני גם מסתכל, מסתכל עליו ככה, ווי ווי. אז תנין אחד אומר לך, ווי, למה הוא לא אכלת אותו? אמר לו, עזוב אחי. אחד אחד כזה לפני שבועיים, עד עכשיו שורף לי הבטן. מהסחוק שהם אוכלים אותם, אני, כן. עד עכשיו שורף לי, אחי. רבותיי, נמשיך הלאה. שימו לב טוב.